אין שום ספק שהסובייטים הבטיחו לערבים שבמידה וכאשר הם יפתחו במלחמה, ברית המועצות תתייצב לצידם כמעט בכל. לפי הידיעות שבידינו, הספקת הנשק הסובייטית החלה, או בעצם לא נפסקה כלל מלפני תחילת המלחמה, ועם פריצתה ותוך כדי מהלכה. זאת אומרת, לסובייטים ללא ספק היה ידוע מתי שתפרוץ המלחמה, הם לא עשו שום דבר כדי למנוע אותה, וכעת, תוך כדי מהלך המלחמה, הם עודדו מדינות ערב נוספות להתערב לצד מדינות העימות, או לפחות שתיים ממדינות העימות, סוריה ומצרים. אנחנו יודעים על לובי סובייטי במדינות ערב ובאום, שהאיץ ומאיץ במדינות ערב האחרות להתערב תוך הבטחה של סיוע סובייטי בנשק ובכל צורה אחרת. אבל, לפי כל הסימנים, הסובייטים לא מוכנים להתערב ישירות בעצמם בסכסוך הזה. נשאלת פה עוד השאלה, האם הרוסים נגררו למלחמה בכל שלבי התכנון וההחלטה, או היו שותפים ליזימה של ההחלטה? ברור שמאז 1967, מלחמת ששת הימים, קיים תיאום מקסימלי של המדיניות הסובייטית והמדיניות הערבית באזור שלנו. ב-1972 קרה דבר שיצר את הרושם בעולם שיש איזשהו קרע בין ברית המועצות וידידותיה במרכאות באזור שלנו. בבת אחת ביולי הוצאו היחידות הסובייטיות העצמאיות ממצרים. והפרשנות הייתה שהנה אנחנו עדים לראשית ההוצאה של ברית המועצות מהאזור ולקרע בין ברית המועצות וידידיה במזרח התיכון. הם בעצם לא כך היו הדברים וכעת אנחנו יודעים על כך הרבה יותר. הסובייטים לא הוציאו את היועצים שלהם. והם שבעצם בנו והפעילו בסופו של דבר את הצבא המצרי, ולא היה קרע בתיאום המדיניות של, של הצדדים במהלכים העיקריים שלהם. בוודאי שההחלטה על פתיחת מלחמה התקבלה תוך תיאום מלא, מלא של שני הצדדים, של, ה, של הסובייטים וידידיהם באזור שלנו. אנחנו רואים את זה. גם מהעובדה שמיד, מהרגע הראשון, הדיפלומטיה הסובייטית, מכונת התעמולה הסובייטית, רכבת הנשק הסובייטית, כולם היו מוכנים ופעלו, כך שברור שהיה תיאום מקסימלי במהלכים בין שני הצדדים שהובילו לקראת מלחמה זו. מכאן נשאלת השאלה, עד כמה היו הסובייטים מעורבים בפרטי התכנון הצבאי האופרטיבי ובייעוץ? ועד לאיזה דרג? ובכן, גם אחרי 72, אחרי אותו קרע, במרכאות, בין ברית המועצות ומצרים, הייעוץ וההדרכה נשארו במצרים, זה נמשך כאילו לא קרה דבר. ואנחנו יודעים שבאותו שלב הסובייטים הגיעו אה, לדרגים של חטיבה, גדוד, אם לא למטה מזה. <אח> המצרים והסורים במהלכים הראשונים של המלחמה בעצם חזרו על תרגילים שהם תרגלו אותם, תמרנו אותם עשרות פעמים לפי שיטות סובייטיות. עד כמה מתנגשת המלחמה הנוכחית בהבנה שהושגה בין המעצמות והאם היא איננה מפירה אותה? אחד הדברים שהוסכם עליהם בצורה די מפורשת, היא שאף אחת מהמעצמות לא תלבה סכסוכים מקומיים תוך הבנה שיש אזורים, יש סכסוכים שהמעצמות חלוקות עליהן. ואחד האזורים כמובן היה האזור שלנו שהם הסכימו שלא להסכים. והנה מה שקרה ערב יום כיפור, או ביום כיפור, הוא שברית המועצות תמכה בניסיון להפר את המאזן האזורי ואת המאזן הגלובלי בין המעצמות. והנה ברית המועצות ניסתה לעשות זאת. עכשיו, הדבר התקבל בארצות הברית כמכה וכהונאה. האדמיניסטרציה הנוכחית בנתה במידה רבה את יוקרתה על הישגי מדיניות חוץ. והנה מתברר שבתחום הזה האדמיניסטרציה כאילו מוליכים אותה שולל. ברית המועצות מנצלת את ההפוגה, מנצלת את ההפשרה, כדי להשיג מה שנראה לה רווחים קלים במזרח התיכון. ומכאן גם התגובה שהייתה מההתחלה איטית, אבל די ברורה. ואנחנו עדים בעצם להסלמה בתגובה האמריקאית למהלכים הסובייטיים, מהתחלה הצ הצהרות לא של נויטרליות, אבל של אזהרה, אזהרה קצת מעורפלת, עד להצהרות ברורות של אפשרות למעורבות אמריקאית, במידה והסובייטים יהיו מעורבים ישירות בעצמם. עד איזה שלב מסכימות ביניהם המעצמות? שאת השלב הזה הן לא תעבורנה. מתוך שתי ועידות הפסגה, מה שהתברר ומה שהם הסכימו במפורש, זה שהיחסים בין המעצמות הישירים עומדים מעל לכל סכסוך מקומי. זאת אומרת, עימות ישיר עם אש, זה קו ששתי המעצמות לא יעברו אותו. עד לקו הזה, ישנו מרחב גדול של סיוע לבנות הברית שלהם, החל מתעמולה וכלה ברכבות נשק בכמויות עצומות. אנחנו יודעים עד כמה המזרח התיכון איננו מהווה אינטרס ראשוני במערכת השיקולים של הסובייטים. מדוע היו מוכנים הסובייטים לסכן את האינטרסים הראשוניים שלהם כדי לספק צורך מיידי במזרח התיכון? מעמדם היחסי של אינטרסים אלה משתנה. ובשלב זה, או מספר חודשים, כפי הנראה, המזרח התיכון עלה לדרגת חשיבות ראשונה במעלה בעיני הסובייטים, כשהוא דוחק בין היתר אה, את חשיבות ההפשרה. אה, סביר גם להניח שהם טעו בתגובה האמריקאית לצעדים סובייטיים אה, באזור שלנו. אין שום ספק. שרוח ההפשרה נפגע קשות על ידי המלחמה הנוכחית במזרח התיכון ונוצר משבר אימון בין המעצמות שייתן את אותותיו לטווח ארוך.